יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השינה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף עז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. בזכות חיוך. כתבה ריקי זקן. רק בזכות החיוך הזה שיש לך על הפנים, אתה תצליח בחיים. תגיד תודה ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח. כי רק בזכות החיוך הזה אוהבים אותך יותר, ומתקרב אליך עוד חבר. בזכות החיוך הזה אתה חרוץ, החיוך נותן כוח לרוץ. רק בזכות חיוך מגיעים רחוק, זה החוק. גם אם לפעמים אתה מזייף חיוכים, זה בסדר, תזייף, עד שתחזור לחייך על באמת. ותגיד תודה ותהיה שמח שיש לך על הפנים חיוך זורח. זו הרמוניה נהדרת. כתבה ריקי זקן.
באין הקשבה, אין הבנה. ככה זה, ולא אחרת. תקשיב, ויקשיבו לך. וזו הרמוניה. נהדרת. היום תעזור לחבר, מחר הוא יעזור לך, הפעם הוא תופס, מחר אתה. היום הוא ניצח, הוא קיבל מדליה, שמחת בשבילו, עשיתם מסיבה. מחר יגיע תורך, תוכל לנצח בדבר אחר. המדליה תמיד מחכה בתור לכל חבר. יום אחד תקבל מדליה, תהיה מצטיין בדבר טוב שעשית עבור ידיד או עבור שכן. עשה את הדברים בכן, את הטוב ביותר שלך. תן מכל הלב הגדול שיש לך, וזו תהיה הצלחה. תרגיש שהגיע היום הזה שלך. תקשיב לאחר, אל תיכנס לו בדברים. תקשיב עד שהוא יגיע למשפטו האחרון. אחר כך יחד תמצאו פתרון. באין הקשבה, אין הבנה. ככה זה ולא אחרת. תקשיבו ויקשיבו לכם. וזו הרמוניה נהדרת. כל הבוחר, כתבה ריקי זקן. נולדתי לעולם לגור בתוך ארץ שיש בה עיר ושכונה, ויש שם שביל ויש דרך. ושם יש לי בית לידו, גינה ודשא. נולדתי לגדול ולצמוח ליד עץ ופרח. נולדתי לשיר ולצחוק ופה שמח. נולדתי לעולם, לכוכבים, לשמש ולים. נולדתי לארץ, בדלת פתוחה לכולם, לעיר, לקיבוץ או מושב, ולכל עובר ושב. יש חברים שהכרתי, יש חברים שעוד אכיר, יש שכנים ואנשים שונים, ורק להם סיפרתי שאני לא בחרתי. לא בחרתי לבוא אל זו הארץ,
לא בחרתי לבוא לעולם. לא בחרתי את השכונה, לא את הדשא, ולא את הגינה. אבל נולדתי, ויש לי קול לא חזק ולא גדול, והקול הזה תמיד בוחר בשלום. צבעים ורגשות, כתבה ריקי זקן. כל צבע לציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. אדום נותן אנרגיות חיוביות. צהוב יביא אורות. כחול יביא מחשבות טובות. ירוק נותן טבע צומח וגדל. אפור יביא מסתוריות וצל. סגול לרוח. כתום ייתן כוח. לבן לריח. שחור בורח. כל צבע וציורי בא, ברוך הבא. כל צבע מביא הרגשה חדשה. מחזור, כתבה ריקי זקן. ממחזרים חומרים, ועל כדור הארץ שומרים. זה מה שכולם עושים, ממחזרים. את האשפה שזורקים הופכים לחומר גלם, לשימוש
חוזר. אז כשזורקים פסולת, לא צריך למהר, יש פח מחזור לכל חומר שאפשר למחזר. זכוכיות, ניירות, קרטונים וסוללות, בקבוקים, פקקים וסקיות. הם יגיעו מהפח אל מרכז מחזור, בו הם יעברו מהפח, ולאחר מיון נדרש, הם יהפכו למוצר חדש. כך, לפני שנזרוק לפח, נתבונן ונבחר. בפח הכחול נזרוק עיתונים וניירות. בפח החום נזרוק שאריות, למשל קליפות של פירות וירקות. בפח הכתום נזרוק אריזות של מוצרים, כמו קופסאות שימורים. למחזורית נשליך בקבוקי פלסטיק, כמו של סבון נוזלי או מים מינרלי. לקרטוניה נזרוק את כל הקרטונים הגדולים והקטנים. ולפח הירוק מושלכת כל הפסולת שלא ניתן למחזר, כל הזבל שלא חוזר. מהפח למהפח ניתן למחזר חומרים לשימוש חוזר. כולם עוזרים, זה מה שכולם עושים, כולם ממחזרים. מים הם החיים, כתבה ריקי זקן. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. בימים חמים ובימים קרים גם לא פחות חשוב לשתות. בתוך גופנו זורמים מים, ואיתם זורם הכל. המים מובילים את המזון שאנו אוכלים. ועוזרים לפרק את המזון שיגיע לאן שצריך, בקצב הנכון. המים שומרים על גופנו, מחמסים וקיפאון. שתמיד יהיה חום הגוף קבוע. זה חשוב, וזה ידוע. גופנו מכיל מים רבים, המים לגופנו חשובים. והם עוזרים לסלק ולשחרר את מה שהגוף לא צריך יותר. על כן, חשוב לשתות, וזה לא סתם,
המים חשובים לכל אדם. א' ב' ערכים, כתבה ריקי זקן. נשמור על ערכים טובים בינינו ובין הסובבים, הרחוקים והקרובים. נשמור על ערכים טובים כאלו ועוד רבים. א', אדיבות. ב', בטיחות. ג', גמישות. ד', דייקנות. ה', הדדיות. ו', ותרנות. זין, זמינות. חטא, חריצות. טט, טבעיות. יוד, יצירתיות. כף, כבוד. למד, למידה. מם, מחילה. נון, נאמנות. סמך, סובלנות. עין, עצמאות. פה, פשטות. צדי, צניעות. קוף, כלילות. רש, רעות.
השם שייכות. טוב, תקווה. נשמור על ערכים טובים בינינו ובין הסובבים, הרחוקים והקרובים. נשמור על ערכים טובים כאלו ועוד רבים. להיות אנושי, כתבה ריקי זקן. להיות אנושי זה להשתמש בראש, שם תמון השכל ואת הדמיון אפשר לחרוש. למצוא שם בשדה פרה מלאה יפהפייה, היא יודעת רק מומו ושמח לה. אבל להיות אנושי זה להקשיב לצד השני, ללטף אם זוהי דרכו, להבין. למצוא דרך אל כל אחד, זה אפשרי להפנים, אנחנו שונים. להיות אנושי זה לדעת לכולנו יש גוף רגיש וכולנו עדינים, וכולנו יש חוזק וכולנו מדי פעם פחדנים. וגם הצב בשדה מבקש אל תיבעלו מן השריון הגדול הזה, בפנים הצב קטן ורזה, ובתוך השריון הוא אף פעם לא פוחד. והסוס רוצה לצעול ורק קש לאכול. ודג רוצה לצלול ולשחות, ואין לו חשק אף פעם לענות. אבל להיות אנושי זה לדבר את המילים הטובות ביותר. כאלו יש עבור כל אחד בשפע, עליו רק לדעת מי עומד מולו כרגע. זה אנושי לבקש סליחה, זה אנושי שלפעמים כואב לך. זה אנושי שמסתיים דבר, כי כל קיץ נגמר. זה אנושי להשתמש בלב כדי לדעת לבחור, לקבל כל אחד באשר הוא, כי זהו וזהו.
היום הזה שלך, כתבה ריקי זקן. אל תגיד שאתה לא יכול, כי אפשר ללמוד הכל. לומדים לקום, לומדים ליפול, ללכת ולזחול, לומדים לגדול. תגיד, יהיה היום יום שמח, והיום יקרה משהו טוב, לבטח. משהו טוב קורה פתאום, באמצע או בסופו של יום. היום הזה שבא הוא יום של הצלחה, ביחד או לבד עם עצמך. היום הזה שבא הוא שלך, אתה הכוכב. בכל יום שאתה מתעורר, אתה הכוכב ולא אחר. היום יהיה יום טוב, חבר. יהיה היום יום שמח, משהו טוב יקרה לבטח. היום הזה שבא הוא השביל שלך להצלחה. היום הזה שבא הוא בשבילך, זה היום שלך. תגיד שאתה יכול.